יאללה, צלם, צלם. אור אדום זה צלם? צלם, צלם, חבל על הזמן. צלם? נראה לי. טוב. שלום, לכבוד ראש השנה החלטנו לעשות את הניסוי של הקולה עם המנטוס. הפעם אנחנו עושים אותו עם מנטוס תפוחים ודבש. נראה מה קורה כשמכניסים מנטוס תפוחים בתוך דבש. לך קצת אחורה. עוד, עוד, עוד. עוד. זהו? עוד. יאללה. זה יכול להיות מסוכן, תיזהר. טוב. מוכן? כן. אמרתי לך שלא יקרה כלום. וואלה, לא קרה כלום. רגע, אולי אני ארבב את זה. ראיתי אצלם שהם ירבבו את זה קצת. זהו. יאללה, לא קורה כלום. טוב, נחזור לקולה. לחסמק. אף לי אחד בעין.